בנוני יורדים במדרגות, בנני ובנוני קופצים כאן בזוגות, בננות בפיג'מות חברים טובים, של מולי אפילילי הדופים החמודים. בוקר אחד כאשר בנני ובנוני ירדו במדרגות, אוי לא, נדמה לי שהתקפתי בשיעוק. אוי, מה עושים כדי להיפטר מזה? אני באמת לא יודע. אולי הדובונים יודעים. רעיון טוב. בנון, מה? בנני ובנון הגיעו לביתם של הדובונים. מה זה היה? זה רק אנחנו, בנני נתקף פתאום הבוקר. אוי, רצינו לדעת אם אתם יודעים איך נפטרים מזה. מסכן שלי. הדרך היחידה שאני מכירה היא לעצור את הנשימה ולקפוץ מהר ככל האפשר. את בטוחה שזה יעזור לי? לי זה עזר הרבה פעמים. כדאי לנסות. מוכן בנני? עכשיו תנשום עמוק עמוק ותתחיל לקפוץ. אני בטוחה שזה יעזור. לא חכה ותראה. אני מקווה. תמיד יעיל! איך אתה מרגיש עכשיו? אולי זה יעיל רק לדובונים. אוי לא! אלך לחפש את מולי, אולי לא יש פתרון. אפי מוצאת מולי בינה. מולי, הנה אתה. מה קרה? בנני נתקף בשיהוק, חייבים לעזור לו להיפטר מזה. יש רק דרך אחת להיפטר משיהוקים. באמת? מה היא? באמת? אתה בטוח שזה עובד? לי זה תמיד עוזר. אבל איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו צריכים כמה דברים לעשות את זה כמו שצריך. קודם כל משהו שים ראש. יש לי משהו מתאים. אתה לא בא? בנני ובנון מחכים, ובנני עדיין משהק. אני לא יודע מה אנחנו נעשה. שלום חברים. שלום לילי. מה קרה לך? אולי את יודעת איך אפשר להיפטר מהשיוקים האלה? כמובן. הדרך היחידה להיפטר מהתקף שיוקים היא לעמוד על הראש ולשתות כוס מלאיים לאט לאט לאט. טוב, אם אין לנו ברירה אחרת. כל הכבוד בנני, לא שפכת אפילו טיפה. אתה כבר יכול לחזור לעמוד על הרגליים ותראה שהשיוקים נעלמו. תודה רבה לך. אני לא מבינה את זה, לי זה תמיד עוזר. אל תדאגו, למולי ולי יש פתרון נהדר. עליכם רק לפתוח את הכניסה. קדימה! אני לא מבין איך זה יכול להועיל. אתה תראה! מה יש לך להפסיד? תנסה! פשוט יח את הדלת! תרגעו, אל תפחדו, זה רק אני. אוף, אתה כל כך הפחדת אותי. זו הייתה הכוונה, כשנבלים השיהוק נעלם. נו, זה עבד... אני לא יודע. תתחיל להגיד משהו. אחת, שתיים, שלוש... ארבע. לדוד משה החווה הייתה פרה, הפן הקטן רץ בבוקר על הגן, הוא טיפס על העץ, איפה אוכל חיפש? יאי! הוא נפטר מהשיוק! ידעתי! היית בנון, השיוק לי נעלם! כל כך נבהלתי ממולי עד שגם אני התחלתי ל...